פה בעצם שתי סוללות קטנות כדי להגביר את העוצמה. ומה שמפעיל, מה שסוגר ופותח את המעגל הוא בעצם חוט שהוצאתי מתוך הטבעת, שברגע שהוא נוגע בטבעת המתכת אז זה סוגר את המעגל והלד נדלק. הטבעת שלי עשויה משני חלקים, חלק שהוא מתכת וחלק שהוא עץ. בעצם הסוללה יש לה מגרעת בתוך העץ והיא עוברת בין הרגליים של הלד וככה נדלק. הפרויקט השני שבעצם מדבר על איזושהי מחוות גוף, דיברנו על החזקת ידיים. לקחת אותם, לא לקחת אותם. אז יצרנו שתי כפפות מדמוי אור בעזרת לדים של ליליפד, הלדים שנתפורים בצלילה גם שלהם, ובפנים יש לנו שני מנגנונים ותפרנו את זה עם ותפרנו את זה גם עם החוט המוליך של ספארק פאנג. אז בעצם מה שמפעיל את זה זה לחץ חזק בצדדים. יש פה שני מנגנונים, זה פועל רק כשלוחצים עליו וזה גם מהבהב. איך היה לעבוד עם החוטים המוליכים, חוטי תפירה? זה בעצם פיתוח מיוחד לצורך הטמעה בלבוש, זה חוטי תפירה שגם מוליכים חשמל. בסדר גמור, בגלל שזה בעצם מרווחים מאוד קטנים להעביר אליהם את החוטים, אז לא היו שום בעיות. וספרתם את זה עם החוויה, את מוכרת נכונה. כן, לא, ידנית. וזה הפרויקט השלישי, שהוא בעצם יש לו גם חיישן אור. אפשר להדליק את האור ולראות את השלב הראשון שלו. הפרויקט הזה נעשה בהשראת החתונה המלכותית של וויליאם וקייט וכל הכובעים המוזרים שהיו שם. אז יש שם חיישן אור שבעצם פועל בהדרגה, יש שם שני קבוצות של לדים, ככה מאבד תוכנה. ועכשיו אפשר לסגור את האור ולראות. אבל תגיד לנו. לסגור המופע. על מנת קצת לחדד, רובנו פה, אם אנחנו יודעים את זה, ויש פה כמה אורחים, אז הכוונה היא שחיישן אור מזהה כמויות שונות של אור ומגיב בהתאם להתפתחות האור, מאחר יש פה מעבד, נכון? עלו פה עוד כמה, אפשר להדליק את האור? עלו פה, כי מתוך כדי את הצוגה הראשונה הזאת, עלו פה עוד כמה עניינים, אחד זה ההולכה החשמלית בעצם, שהיא יכולה להיות מנותקת מהאובייקט או להיות חלק מהאובייקט. וכמו שלנוסף אומרה, זה הטבעת שלה בעצם משתמש במתכת של הטבעת עצמה, על מנת להוליד את החשמל ולהגיע להזין את הלב. דבר שני שעלה פה זה החוטי תפירה המוליכים האלה שאני מאוד סקפטי לגביהם והצלחתם, זאת אומרת זה עבד, אז אני קצת פחות סקפטי. אבל זה שני הדברים שחשובים שנבין, שיש פה חיישנים, יש פה מעבדים ויש פה המון המון חומרים וצורות חשיבה שהן לא כל כך רגילות למחלקה לעיצוב תכשיטים. זאת אומרת, השילוב בין שתי השפות האלה הם אלה שבסופו של דבר יוצרו את העבודות. לגבי העבודות עצמן, אורחים,
אורחים יקרים. אני קודם כל לגבי הטבעות, אז אני קצת בחושך וקצת קשה להתייחס אליהן.